הרב זה הבעל שלי, אסור לו לבוא לשיעור. למה? הוא אסור לו ללמוד תורה, איך הוא מתנהג? מה לגברת? זהו מתנהג עם השיעור. יודעת מה היה קורה בלי השיעור? לך לא היה נשאר שיעור. היה נאמר עליי חילו דברים שאין להם שיעור, היה מבלך את הראש מזמן. בזכות השיעור הוא רק צעק, אבל אם לא הייתי באמת מחוות לתוך המוח. אני לא מבין איזה מין עומדן זה. הנה הנה תראה איזה בחור ישיבה, סלח לי. אם הוא לא היה בחור ישיבה היית מת. רק בגלל שהוא בחור ישיבה אז הוא רק עשה קצת רעש. מה זה הדבר הזה? תגיד, אתה יודע מה הולך ברחוב היום? כשאתה מסתכל לי על בחור ישיבה, אתה אומר, תראו מה הוא עושה. אתה יודע מה הוא היה, אני רוצה להגיד לכם רבותיי, אלה שחוזרים, בחורי ישיבות שיורדים לרחוב ונהיים חילונים, הם נהיים הכי מטורפים ברחוב, הכי מטורפים, הם אכזריים, הם רוצחים בדם קר, הם לא רואים בעיניים, כי הכל חדש להם, נהיים הכי משוגעים, אתם יכולים לבדוק אותי, זה אמיתי. כל אחד כזה שיושב בישיבה ולומד היום, המדינה צריכה לשלם מיליונים לרבנים שמחזיקים אותם, הם יוצאים לרחוב ואלה הם מפרקים את כל הרחוב.